שלום, ערב טוב לכם חברות יקרות, טוב לפגוש אתכם שוב, ומקווה שיהיה לנו מפגש משמעותי לכולנו. ימים מאוד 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 טעונים, כל שנה ראש השנה וכל ימי התשובה שלפניו ושאחריו הם ימים שמאוד מאוד מערערים את השגרה, מערערים את השקט הנפשי, ועכשיו כשהם מגיעים על גבי מקום כל כך לא שקט, כל כך סוער, כל כך לא פשוט, אז עוד יותר ועוד יותר כל רגע הוא רגע של של עוצמה, של שינוי, של מחשבה עמוקה, ואני מקווה שנצליח קצת לשתף ביחד בזמן הקצר שיש לנו. אז אכן אנחנו בעשרת ימי תשובה, כשעוד רגע מגיע שוב שמחת תורה, ובעצם מבחינתי כבר בכ"ב באלול חלפו 12 חודשים מאז שאבינתן נחטף, מאז שהאסון הכבד הזה נפל על כולנו, על כל מדינת ישראל ועל כל עם ישראל כמובן. ו-12 חודשים מבחינתי זה שנה, אז אני כבר שנה בתוך הסיפור הזה, שבכלל אי אפשר לתת מילים לתחושות של מה זה שנה בתוך מצב כל כך כל כך כואב, כל כך קשה. ויש לה מצב הזה, ובפרט בתוך חודש אלול ותשרי, כל כך הרבה היבטים וכל כך הרבה זוויות שבהם הוא חי בתוכי, ובהם אני מתייחסת ומתאבדת, מאבדת בתוכי את עצמי ואת האמונה שלי ואת עבודת השם שלי בתוך המציאות המורכבת כל כך הזאת. אז היום הייתי רוצה קצת להסתכל בהיבט אחד מתוך החיבור של הסיפור הזה אל עניין התשובה. אל עניין התשובה שכולנו כל שנה, מזה אלפי שנים, עסוקים בו. בחודש אלול, בחודש תשרי. אז במשך השנה הזאת אני התחברתי אל אבינתן בצורה מאוד מיוחדת, כיוון שהדבר הכי הכי בולט מההתחלה היה שאני לא יכולה לדבר איתו, אני לא יכולה איתו בקשר, ודאי וודאי שאני לא מצליחה לעזור לו בשום צורה. כמה שכואב וכמה שנורא המקום שהוא נמצא בו, בשבילו וגם בשבילי, אני לא יכולה לעזור בשום דבר, והחוסר אונים הזה הוא מאוד מאוד קיצוני וקשה. ואפילו להיות איתו בקשר אני לא יכולה, זאת אומרת, אפילו לומר לו משהו, אפילו לדבר איתו, לשמוע ממנו, שום דבר לא מתאפשר במצב הקיצוני הזה. אז מצאתי את עצמי במהלך השנה יותר ויותר מחפשת דרך להיות עם אבינתן בקשר אחר, בקשר מסוג שלא הייתי רגילה בו, בטח לא עם הילדים, כי אנחנו נפגשים, וכי זה קל לדבר וזה קל לתת וקל לקבל, והכל הולך בערוצים הרגילים והזמינים לנו. ובמצב של השנה הזאת, יותר ויותר חיפשתי דרך להיות בקשר עם אבינתן בערוצים אחרים. אז אחד הדברים שנשאלתי הרבה פעמים, זה לגבי המסיבה. המסיבה שהייתה בנובה, ברעים. ובכלל לגבי אורח החיים שאבינתן חי עד המסיבה, או בשנים שעד המסיבה, ואיך אני מקבלת את זה, איך אני מתמודדת עם זה, מה אני חושבת על זה. אנשים שאלו את זה כמו הרבה דברים אחרים, גם מאוד מאוד בזהירות, מאוד בחשש לא לפגוע ולא להכאיב. אבל אחד הדברים שקרו במהלך השנה הזאת זה שמבחינתי הכל אפשר לשאול, הכל זמין, הכל פתוח, והמציאות עצמה היא כל כך כל כך כואבת ששום שאלה לא תכאיב יותר, אז הכל בסדר.
והייתי רוצה להתייחס לעניין של התשובה בהקשר של השאלה הזאת שעכשיו הנחתי פה. אז יש שלושה שלבים בתשובה אל השאלה הזאת, שלושה שלבים ביחס לתשובה, ונפתח בראשון. אחד הדברים שלמדתי זה שכשיש קשר עמוק עם מישהו, אז אפשר גם לחזור בתשובה בשבילו. אפשר לחזור בתשובה בשמו. וזה מתקשר לי להיבט הרבה יותר רחב עם אבינתן, שבמהלך השנה הזאת התחלתי בלהתפלל עליו. כמו שהרבה פעמים מתפללים, אנחנו אומרים תהילים עבור מישהו, או מתפללים לרפואתו, או להצלחתו, או לישועתו, כל מיני סוגים של תכנים או של ברכות והשפעות של טוב, אנחנו מתפללים עבור אנשים. בשנה הזאת, מה שקרה שדי מהר, אפשר לומר, אם מתבוננים על טווח של שנה, עברתי להתפלל לא על אבי נתן, או יותר נכון, לא רק על אבי נתן, אלא גם מתוך אבי נתן, להתפלל את אבי נתן. כשאני אומרת תהילים, אני כביכול נכנסת לתוך אבי נתן, לתוך המקום שהוא נמצא, לתוך הנתונים, איפשהו מוחזק, מה שהוא רואה סביבו, מה שהוא מרגיש, מה שעובר עליו, עד כמה שאני יכולה לדמיין. ומתוך המקום הזה אני משתדלת להתפלל. אני מתפללת, אני אומרת את התהילים, את התפילות, מתוך המקום הריאלי שהוא נמצא בו, בגוף ובנפש. אז למשל, את פרק קוף למד, שאנחנו נוהגים להוסיף בין סוף פסוקי דזימה, כן, אחרי השתבח, ולפני ברכות קריאת שמה, שיר המעלות ממעמקים קראתיך השם, אני הוספתי אותו כבר לפני הרבה הרבה חודשים, די בהתחלה קיבלתי אישור מהרב שזה לא נחשב הפסק ואפשר להוסיף את זה שם באמצע, בין שני החלקים האלה של התפילה, במעבר מעולם היצירה לעולם הבריאה בתפילה. אז אני מדמיינת או זה לא כל כך דמיון, זה להיכנס ממש בעיני רוחי, במחשבה למקום של אבי נתן, ולומר ממעמקים קראתיך השם, והוא אכן נמצא לאסוננו במעמקים פיזיים, בנוסף על המעמקים הנפשיים, ועל הכאבים שהוא חווה בשנה הזאת. גם אנחנו יודעים היום שאחרי החילוץ של ארבעת חטופים האחרונים שחולצו, נועה ועוד שלושה, העבירו את כל החטופים לתת קרקע, למחילות ומנהרות, אז כולם במעמקים. ואני מתפללת את התהילים האלה מתוך ממעמקים קראתיך השם, וזה רק דוגמה. המילים והפסוקים מקבלים משמעויות כל כך חזקות וכל כך חיות וגם שונות, אז זה נורא נורא חזק. ובמסגרת התפילה מתוך אבי נתן למדתי מצדיקים, יש לזה אסמכתה, שיש לזה גב, שאפשר גם לחזור בתשובה בשם מישהו שאתה מחובר אליו, בשם מישהו שאתה קרוב אליו. אז ביחס לשאלה הזאת ששאלו אותי, איך אני מתייחסת אל אורח החיים של אבי נתן ולמסיבה שהוא היה בה, אז היחס הראשון שאני רוצה לשתף פה זה שאני לוקחת על עצמי לחזור בתשובה בשמו. ולחזור בתשובה, משה רבנו כבר אומר לנו בספר דברים, לא מזמן, פרשת ניצבים, לא בשמיים היא. זה לא דבר שהוא כל כך רחוק מאיתנו, וצדיקים כתבו לנו במפורש מה השלבים של חזרה בתשובה. זה הכרת החטא, חרטה, וידוי וקבלה לעתיד. אז אני פשוט נכנסת לאותם מקומות של הטעות, של ההחטאה, ואני עושה את כל השלבים האלה עבור אבי נתן, באותם מקומות שאני חושבת שצריך.
ומבחינתי אני חזרתי עכשיו בתשובה בשבילו, והוא עכשיו נקי, נקי מזה. זה התשובה הראשונה ביחס לשאלה הקשה הזאת. התשובה השנייה שהייתי רוצה לשתף היא מכתב של הרבי, ששאלו אותו לפני כמה עשרות שנים לגבי מסיבה שהתקיימה בשמחת תורה ליד ה-770, ממש קרוב, בסמוך, ובמסיבה הזאת היה מסיבה של צעירים יהודים, מסיבה שלא בקדושה, והחסידים זה מאוד צרם להם, איך יכול להיות שכזאת מסיבה מתקיימת קרוב כל כך, איך בכלל היא מתקיימת, אבל גם איך כל כך בסמיכות לרבי, וזה לא היה שח מבחינתם. והרבי בתשובה הזאת, הוא כותב, שבעצם הצעירים היהודים האלה, הנשמה שלהם מרגישה את שמחת תורה, והיא מרגישה את האהבה לתורה ואת הרצון לבטא את הקשר ואת השמחה בתורה, אבל בעצם אין להם איך, הם לא יודעים איך. אז הרצון הזה שמתעורר בכתר, מיד הוא נגנב על ידי הגוף ועל ידי ההנהגות של הגוף, על ידי הדרכים של הגוף להתבטא. כן, הגוף ביחד עם הנפש הבהמית כמובן, ואז הרצון הקדוש הזה בצינורות האלה מתורגם למסיבה, מסיבה שהיא לא בקדושה, היא עם מוזיקה שהיא לא ניגונים חסידיים וכולי, כן, כל ההיבטים של המסיבה הזאת. ובעצם אמר להם הרבי, הצעירים היהודים האלה הם בעצם רוקדים עם התורה, הם בעצם שמחים בתורה, הם פשוט מבטאים את זה בדרך שזמינה להם, שהם מכירים. וזה גם דבר שאני מרגישה על כל הצעירים האלה שהיו במסיבה, ובכלל, על צעירים כל כך מתוקים וקדושים, שיש בנפש שלהם כל כך קרוב לפני השטח, את החיבור העמוק עמוק, את האהבה עמוקה עמוקה לתורה ולהשם ולמשיח. ומה שחסר זה צינורות איך לבטא את זה. ועם הצינורות שמוכרים היום, או הדרכים שמוכרות היום בתורה ובעבודת השם, לא סיפקו ולא היו מספיק מאירות לילדים שלי, אז האחריות היא שלי. אז אני עושה על זה תשובה. אז אני בודקת איפה התורה שאני השתדלתי להעביר, איפה עבודת השם שאני השתדלתי להעביר, לא הייתה מספיק מושכת, מספיק אטרקטיבית, מספיק עונה על העומק של הנפש של הדור, של הילדים. ואני מחפשת בתוכי מה אני הייתי רוצה לשנות, לו הייתי עושה את זה שוב, לו הייתי מגדלת אותם שוב, לו הייתי יכולה שוב להעניק להם את החיבור אל שלשלת הדורות. וכאן זה התשובה שלי. לפי המכתב הזה של הרבי, הם מצד עצמם רוקדים עם התורה. זה בעצם נשמות ששמחות בשמחת תורה. רק הביטוי החיצוני צריך תיקון, וזה קטן, הביטוי החיצוני זה רק הלבושים של הנפש, כמו שאנחנו יודעים. אז זאת התשובה השנייה. התשובה השלישית, אני אקדיש לה קצת יותר זמן, ואני אתחיל אותה בשני סיפורים, אני אקריא לכם. הסיפור הראשון, אפשר למצוא אותו בשבחי הבעל שם טוב, קוף צדיק וב. איש אחד, רגע, אני אסדר את זה פה באמצע, איש אחד נסע ליום הכיפורים אל הבעל שם טוב, ונסע יום ולילה תמימים כדי למהר נסיעתו. הוא בא לאור הבוקר, ערב יום כיפור, עד סמוך לעיר מז'יבוש. כן, אנחנו מדברים על תקופת הבעל שם טוב, תחילת המאה ה-18, וכן, לפני 300 שנה כמעט. ולהגיע לבעל שם טוב, זאת הייתה מסירות נפש מאוד מאוד גדולה. המחכים היו גדולים,
הנסיעה לקחה הרבה זמן, עלתה הרבה, העלות של הנסיעה, הריחוק מהבית, זה היה השקעה אדירה. ובשביל לצאת למסע כזה, אדם מן השורה, כן, לא איזה עשירי עולם, היה משקיע המון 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 לאסוף גרוש לגרוש, להכין את הבית, איך הם יסתדרו בחגים בלעדיו, להכין לו את אופן הנסיעה. כל ההשקעה הזאת הייתה מאוד מאוד רבה לאורך הרבה זמן. ובסופו של דבר, כשהוא יוצא בהתרגשות לקראת יום כיפור, הוא גם נוסע מאוד מאוד מהר. כן? הוא לא עוצר בדרך. הוא נוסע יום ולילה, 24 שעות, תמימים, בלי להפריע לעצמו, כדי למהר נסיעתו. כל כך הוא רוצה להגיע אל היום הקדוש ביותר, עם האדם ביותר, הנפש הקדושה ביותר, להיות במחיצתו, במקום שלו, כן, בכל העולם שנה נפש, להיות במקום הכי הכי קדוש. ובא לאור הבוקר של ערב יום כיפור, עד סמוך, כן, הוא כבר כמעט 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 הגיע ליעדו, והוא בטט בתשרי, וממש קרוב להשלמת המשימה. אז אמר בנפשו, כן, פה מופיע יצר הרע. שנייה לפני הסוף, אנחנו מכירים את זה גם מסיפורים של רבי נחמן, ועוד מקורות, וגם מהחיים. שנייה לפני הסוף, הנה אני סמוך לעיר, והסוס נתייגע מאוד, אעמוד כאן להתפלל, ובתוך כך יראה הסוס. כן, הסוס בסיפורים חסידיים, במיוחד בסיפורי הבעל שם טוב, הוא בדרך כלל משל, והגוי הוא משל לנפש הבהמית. אז כאן הסוס נתייגע מאוד, הגשמיות שלי, הגוף עייף מכל המאמץ, הגוף מתחיל לשדר לו את היצר הרע, את המכשול, והוא יכול להרשות לעצמו לנוח, כי באמת יש עוד הרבה זמן עד שיום הכיפורים ייכנס. אז הוא אומר, אני אעצור, בתוך כך הסוס יראה, זאת אומרת הגוף יקבל את שלו, ואני הרי בקדושה, אני במטרה להגיע אל המוקד של הקדושה, אז אני בינתיים מתפלל, אני בינתיים במקום של ממשיך להתכונן ולעלות בקודש. וכך הוא עשה, כמובן, אחר התפילה גברה עליו השינה, כן, אם כבר התחלת לעצור, אז אתה נתת כאילו היצר הרע או הגוף, הכניס את הרגל בדלת, עכשיו כבר זה מתחיל להידרדר. אחר התפילה גברה עליו השינה, כן, נהיה עוד יותר עייף. אמר בליבו, מה בכך אם ישן כאן עוד 2 שעות? הנה הסוס ינוח מהגיעו, ואחר כך יסע במהירות, ואיך שיהיה בוודאי אבוא לפני חצות היום לעיר. יש עדיין מספיק זמן, אפשר לנוח עוד יותר, לתת לגוף, לתת לתאוות, לתת לכל היבט הגשמי יותר ויותר מקום, וזה בסדר, אנחנו עדיין על המסלול, עדיין נגיע בזמן, עדיין נצליח לחיות בקדושה. ושכב על העגלה ונרדם, ונרדם בשנתו מאוד. זאת אומרת, הוא לא סתם נרדם איזה תנומה קלה, אלא שינה כבדה ועמוקה. וכשנאור, ראה שהוא בין השמשות של יום כיפור. בין השמשות זה כבר ממש כניסת החג, וזהו, החמיץ. נצטער הרבה מאוד, כי אחרי כל היגיעות שיגל לנסוע אל הבעל שם טוב ליום כיפור, מוכרח הוא להיות ביום כיפור לבדו בשדה, סמוך לעיר. ובפשיעתו. מה קרה? הוא לא יכול לנסוע כבר לבעל שם טוב. אחרי כל ההשקעה, אחרי כל ההתכוננות, אחרי מסירות הנפש הרבה שהייתה לו, הוא בעצם בסופו של דבר, בגלל ההידרדרות הזאת, בסופו של דבר נתקע בשדה. זאת אומרת, באיזשהו מקום ממש לא בתוך יישוב בכלל, ואפילו לא במניין, ואפילו לא עם יהודים, זאת אומרת, אם הוא היה נשאר בבית ולא היה עשה את כל זה, אז הוא היה במצב הרבה יותר טוב. אבל כאן הוא לבד, ביום כיפור, לבדו בשדה, סמוך לעיר. המצב הכי הכי רחוק מהקדושה, כשהוא רצה להיות הכי הכי קרוב, והמילה האחרונה היא הכי קשה, הוא בפשיעתו. פשיעתו זה באשמתו.
מזכיר לנו את המונח של פשיעה אצל שומר, כן? לא פשע במלאכת רעהו. הוא מרגיש אשם בזה שהוא התרשל בסוף הדרך, ולכן הוא בסופו של דבר רחוק מהקדושה. וצעק ובכה במר ליבו כל הלילה וכל היום. הוא צעק ובכה מן הסתם על כל העוונות שלו ועל כל החזרה בתשובה של יום כיפור, אבל בעיקר משתמע מהסיפור שהוא צעק על האירוע הזה. הוא היה שבור לב מההחמצה הקשה הזו שהוא בעצמו בידיים שלו גרם לו בפשיעתו. אז ביום כיפור כל הלילה וכל היום הוא היה עסוק בשברון הלב שלו. ובמוצאי יום כיפור נסע במהירות ובמרירות הנפש אל הבעל שם טוב. הוא רצה בכל זאת להגיע ובאיזשהו מקום לקבל ניחומים, איזה חיבוק מהסבא הבעל שם טוב, אוהב ישראל, אור ישראל. וכשבא אליו, עשה הבעל שם טוב צחוק ממנו. בעל שם טוב הסתכל עליו וצחק. וזה ממש לא מובן. אחר כך הוא הסביר, העניין היה שצריך היה אותו האיש להעלות בתפילתו תפילת עם שבשדות. ומן השמיים הכריחו אותו לכך. זאת אומרת, עם שבשדות זה ביטוי בעברית, או זה תרגום בעברית לביטוי שמופיע בגמרא, אמה דבר, בר זה בחוץ, ויש עם שהוא נמצא בחוץ, יהודים שהם מחוץ לקדושה. לפעמים זה פיזית הם נמצאים בשדה, לפעמים פיזית הם רחוקים מכל מרכז של יהודים, של בית כנסת, של תפילה, ולפעמים הם בחוץ גם מהבחינה הרוחנית. הם לא מחוברים, הם, כן, העובדים בארץ אשור והנידחים בארץ מצרים, צריך להחזיר אותם. צריך לחבר, גם לנשמה שלהם יש תפילה, ובמקום מסוים הנשמה שלהם בוכה הרבה יותר. התפילה שלה היא הרבה יותר דחופה והרבה יותר שבורת לב מהמקום הזה הרחוק והחיצוני שהם נמצאים בו. והקדוש ברוך הוא מרחם עליהם, מרחם על התפילות שלהם, וצריך שליח ציבור שהוא יהיה מחובר לקדושה, והוא יכול מצד אחד לרדת למטה אל המקום שהם נמצאים כדי להתחבר אליהם, ומצד שני להוות את הצינור המקשר ומעלה את תפילותיהם אל כיסא הכבוד, אל כיסא הרחמים של הקדוש ברוך הוא, והיה צריך שליח ציבור לזה. אז הבעל שם טוב בעיני קודשו ראה את כל הסיפור הגדול הזה, וראה שהקדוש ברוך הוא בחר באותו יהודי להיות השליח ציבור של כל העם הדבר, ומן השמיים הכריחו אותו לכך. זאת אומרת, היו פה שני שלבים. בשלב הראשון והחיצוני באופן יחסי, אותו יהודי הרגיש, או אותו יהודי פשע, הוא זלזל, הוא לקראת הסוף, הרשה ליצר הרע שלו, לחומר שבו, להפיל אותו בהדרגה, שלב אחרי שלב, הוא בעצם הובס על ידי היצר הרע שלו, וכמו שהוא אומר על עצמו, זה בפשיעתו. ועל זה הוא ממש עשה תשובה עמוקה ביותר, כל יום הכיפורים, כל אותו הלילה וכל אותו היום, לפי כל הגדרים של חרטה ווידוי וקבלה לעתיד וכולי, הוא עשה את כל זה, ואפשר לראות את זה ממש בניסוח של הבעל שם טוב, בניסוח של שבחי הבעל שם טוב, כן, זה לא הוא כתב כמובן. זה השלב הראשון, השלב של לקיחת האחריות והתשובה הקלאסית עליה. אבל יש שלב נוסף, זה השלב שאיש הקודש, הבעל שם טוב, יכול לראות בעיניים הצלולות והבהירות שלו, והוא רואה שבעצם כל הנפילה הרוחנית הזאת של היהודי, היא בעצם עלילה של השם, היא בעצם סיפור שהשם תפר לו, השם כביכול הפיל אותו בחטא הזה, כדי שהוא יהיה שליח ציבור של כל הנשמות הרחוקות. ובסופו של דבר, הוא עשה שליחות מאוד מאוד גדולה, הרבה יותר מאשר להגיע אל הבעל שם טוב, ואני את נפשי הצלתי להיות במקום של התשובה הכי קרובה לקודש ולהתחבר אל השם,
זה יפה מאוד, אבל זה מה שנקרא בחסידות צדיק בפרווה. הוא קר לו, אז הוא מתעטף בפרווה. העולם הזה הוא קשה, יש בו חטאים, יש בו חושך, אז הוא מתעטף בקרבה לצדיק, והוא מציל את נפשו. כאן הקדוש ברוך הוא בחר בו להיות שליח אל כל הנשמות הרחוקות, וזה מה שנקרא בחסידות צדיק שמדליק אש. כשקר לו, הוא לא לובש פרווה לעצמו, אלא הוא טורח ומדליק אש, שבסופו של דבר יכולים להתחמם מהאש הזאת כל האנשים שקר להם, כל היהודים שסביבו שצריכים את החום של קרבת השם. אז השם בחר באותו יהודי שיהיה לו קר, כשהוא יתקע בחוץ, ואחר כך הוא כל כך התחרט על הפשיעה שלו, ויעשה על התשובה, ורק אחר כך הוא יגלה שבעצם כל הסיפור הזה, זה סיפור אלוקי, זה השם גלגל לו, כדי שהוא יעשה את השליחות החשובה הזאת. וחשוב לזכור שזה שני שלבים. אם הוא לא היה מתחרט, ואם הוא לא היה שובר את ליבו שמה בשדה, אז הוא לא היה מעלה שום תפילה, הוא אומר, אוי, פספסתי, טוב, לא נורא, אני כבר אתפלל פה. אז הוא לא מתחבר באמת לנשמות השבורות שנמצאות רחוק. אז הוא נשאר עם עצמו והוא לא עשה כלום. דווקא זה שהוא לקח אחריות כל כך עמוקה לנפילה שלו, היא זאת שחיברה אותו אל הנפילה העמוקה של אותם יהודים שנמצאים בחוץ. אז זה הסיפור הראשון. הסיפור השני הוא על הרמב"ן. זה מאות שנים קודם, כידוע גם הוא היה מקובל, לא גם, הרמב"ן הוא לא גם, מקובל אדיר ועצום בפני עצמו. ואקריא לכם את הסיפור. היה לרמב"ן תלמיד אחד, רבי אבנר שמו, ונעשה מומר, כן? זה פלא, איך תלמיד של הרמב"ן, תלמיד של היהודי הכי קדוש, כן? מהקדושים ביותר באותו דור עצום, והוא נפל כל כך רחוק, שוב אנחנו פוגשים פה קצוות, ונעשה מומר, עזב את היהדות לטובת הנצרות, כאילו שאפשר, כן? בסוגריים אנחנו יודעים שחזל אומרים, יהודי שאומר, אף על פי שלא זוכר את הניסוח, בכל זאת הוא יהודי. ומזלו גרם שעלה במעלה ונהיה נורא בכל הארץ. קיבל שררה, קיבל כוח, נהיה איש שליט עם הרבה הרבה עוצמה. אחרי הימים, ביום כיפור, שלח והביא לפניו את הרמב"ן רבו. זה כבר חוצפה. חוצפה אדירה, זה עזות מצח. ביום כיפור הרמב"ן, בשיא קדושתו, במקום כל כך גבוה ועליון, מן הסתם בבית הכנסת, והוא מצווה להביא אותו, את הרמב"ן, ממקום קדושתו אל מקום הקליפות והטומאה שהוא היה שרוי בו. ובפניו, כשהרמב"ן עומד שם, הרג בעצמו חזיר אחד, וינתחהו, ויבשלהו, ויוכלהו, כן, כל כך הרבה חטאים נוראים בזדון, ואחר, כן, אחרי כל התרסה המזעזעת הזאת, אחר אוכלו, שאל אל הרב על כמה קריטות עבר, כן, כמה חיובי קרט אני עכשיו חייב, חוצפה שאין כדוגמתה, כן, זה, חוצפה זה אפילו לא מילה פה, והיה רוצה לחלוק עם רבו, והרב, כן, הרמב"ן, נתן עיניו בו דרך כעס, ויעלם האיש. העיניים הקדושות של הרמב"ן כשכבר כעסו, כן, אנחנו יודעים שאנשים קדושים לא כועסים, כמעט אף פעם לגמרי, ולמשל בארי הקדוש בתיקוני תשובה, מי שכעס, מי שקרא לו שכעס, צריך לצום תעניות כמניין כעס. אני חושבת שזה, כמה זה יצא? לא זוכרת כאן, אני חושבת קנה קוף נון א' תעניות, שזה המון, כן? 151 תעניות, על פעם אחת שכעסת, אם כעסת פעמיים בשנה, כבר לא נשארו לך ימים לאכול. ופה הרמב"ן מתבונן באיש דרך כעס, ועדיין למרות כל הקליפות העבות שיש לו, כשהרמב"ן בקדושתו כועס עליו, ויעלם האיש. הוא קופה. אין לו מילים, כי עדיין נשאר עליו מעט יראה מאת רבו.
ולבסוף שאל הרב, מי הביאו אל ההמרה? איך יכול להיות שהגעת לכזה מצב? מה גרם לך את זה? והשיב, כי בפעם אחת שמע שדרש הרמב"ן בפרשת האזינו, אותה פרשה שקראנו אתמול, שבפרשה היא כלולים כל המצוות וכל הדברים שבעולם. זאת אומרת, זה שכל המצוות כלולות ואפשר למצוא רמזים, זה אנחנו יודעים, זה יחסית במרכאות קל. אנחנו גם רואים את איך גדולי ישראל מצאו בעשרת הדיברות רמזים לכל המצוות, ועוד בכל מיני מקומות, לא הרבה, אבל כמה. אז זה נניח אפשר עדיין להכיל, אבל כל הדברים שבעולם, שהרמב"ן אמר שרמוזים וכלולים בתוך שירת האזינו, זה בעצם כל תולדות העולם, כל ההיסטוריה, גם הכללית וגם הפרטית, הכל מצוי בתוך שירת האזינו. ואותו יהודי מומר מצא בנפשו שזה בלתי אפשרי. עכשיו, זה לא רק בלתי אפשרי טכנית, כי זאת בעצם שירה קצרה, והעולם קיים כל כך הרבה, ויש בו כל כך הרבה אין ספור התרחשויות של אנשים ושל אירועים, איך יכול להיות שהכל נכנס, אלא השאלה יותר עמוקה היא שאלה בעצם על הבחירה החופשית, שאם הכל כתוב כבר בשירת האזינו, אז בעצם מה נשאר לי לבחור? כבר כתוב כל הגורל שלי וכל מה שאני אעשה וכל מה שיקרה לי, אז אם זה התורה, אז אני לא רוצה, אומר אותו יהודי. אני לא מוכן ללכת על חיים שבהם הכל מוכתב לי מראש, והנה אני מומר, אני עוזב את התורה הזאת ואני בוחר בדרך שהיא לגמרי מחוץ לתורה כדי להוכיח שהיא לא צודקת. ולהיות אצלו זה מן הנמנע, כן? בסוגריים זה מוסבר, אבנר חשב שזה לא ייתכן, לכן נהפך לאיש אחר, כמו שהסברנו. אז זה מה שהוא עונה לרמב"ן, ששואל אותו, מה גרם לך להמיר את דתך בצורה כל כך חמורה? ויען הרב ואמר, עדיין אני אומר זה. הוא אומר, נכון, זאת שאלה, ואני עדיין אומר לך ששירת האזינו כוללת הכל, כולל כל מה שאתה בוחר ועושה, וכל מה שכל יהודי בוחר ועושה, ועדיין יש לכולנו בחירה חופשית. הוא שאל מה שתרצה. הוא אומר ליהודי, תבחר לך איזה שאלה מתוך שירת האזינו שאתה רוצה. והטמע האיש מאוד. זה, הרמב"ן פה לוקח על עצמו משימה עצומה. תבחר איזה פרט מכל מציאות העולם שאתה רוצה, ואני אראה לך איפה היא נמצאת בתוך שירת האזינו, איפה הפרט הזה נמצא. ויאמר לו, אם כן הוא, הראה לי נא אם תמצא שמי כתוב שם. ויאמר הרמב"ן, כן דיברת, מיידית תבקשנו. כמו שיהודה אומר ליוסף, סליחה, בעניין יוסף, אומר ליעקב אביו. אז הרמב"ן, עוד לפני שיש לו את התשובה, אומר, אני אתן לך את התשובה, איזה עוצמה של חיבור להשם, ידיעה שהשם ייתן לו את התשובה. ותכף הלך לו בקרן זווית, והתפלל, ויבוא בפיו פסוק, כן, פסוק שכולכם זוכרות מאתמול בשירת האזינו, אמרתי אף אהם, אשביטה מאנוש זכרם. זה הפסוק הכי הכי קשה בתוך שירת האזינו. הכי נמוך, שבו הקדוש ברוך הוא כביכול כל כך כל כך מיואש מישראל, אחרי שהם חטאו וגלו ולא חזרו בתשובה אחרי הכל, וכל ההתגוששות בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל, והוא כביכול מתייאש ואומר, אמרתי, הנה, הקדוש ברוך הוא אומר בליבו, אף אהם, זאת אני אחלה אותם, אשביטה מאנוש זכרם, כבר לא הזכרו אותם עוד, אני אחלה חלילה את ישראל, ולא הזכרו אותם בכלל בעולם. זה הפסוק הכי הכי קשה בשירת האזינו, והכי קשה בכל התורה כולה. ולמה הפסוק הזה קשור לאבנר, אותו יהודי? קודם כל, בתוכן שלו, אין? אבנר הלך הכי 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 רחוק, והיה מגיע לו, או התגובה אליו, הטבעית והמתבקשת, זה הפסוק הזה. זה מה שיקרה לך, וזה מה שראוי שיקרה לך. אבל יותר מזה, לא רק בתוכן, אלא
כל אות שלישית של כל תיבה יש שם שם האיש. אם תסתכלו, אמרתי, האות השלישית באמרתי זה רש, אפיהם, האות השלישית זה א', אשביטה, האות השלישית זה ב', מאנוש, האות השלישית זה נ', זכרם, האות השלישית זה רש. ביחד, רש, רבי, אבנר. זאת אומרת, הפסוק הזה שמדבר באמת על מה שמגיע לרבי אבנר, הוא כולל בתוכו את שמו של רבי אבנר, שזה הוכחה הכי ניצחת, הכי פרטית, מדויקת על אותו אדם, אותו יהודי, מתוך שירת האזינו. זו תשובה מזעזעת. כששמע הדבר הזה נפלו פניו, כמובן שרבי אבנר, והשאל לרבו אם יש תרופה למכתו, מה הוא יכול לעשות? איך הוא יכול לשוב בתשובה? הוא ראה שבאמת למרות כל מה שהוא עשה להתרחק הכי רחוק מהשגחת השם, הכי רחוק מהתורה, הכי רחוק מהסיפור האלוקי שמסופר בשירת האזינו, בכל זאת הוא כתוב שם בפנים, כביכול על אפו ועל חמתו. ויאמר הרב, אתה שמעת דברי הפסוק. זה מה שהפסוק אומר עליך. השביטה, אמרתי אפיהם, השביטה מאינו שיחה. וילך הרב את דרכו. עזב אותו כך. ותכף לקח האיש ספינה, בלי מלאך ומשות, ויכנס בה, כן, על הים, וילך באשר הוליכו הרוח, ולא נודע ממנו מאומה. מה קרה לו, אף אחד לא יודע, נעלם. וזה בדיוק המימוש של הפסוק. אף אהם השביטה מאנוס זכרם. הוא נעלם והוא נשכח. והרבי אומר על זה משהו מופלא. אומר כשהרמב"ן מוצא את הרמז לשם של אותו יהודי בשירת האזינו, זה לא אבנר, זה רבי אבנר, עם ריש לפני השם הפרטי שלו. וזה אומר שהתשובה שלו התקבלה. זה אומר שבסופו של סיפור, הוא חזר אל השם, והוא חזר אל הטוב ואל האור, אחרי מסע הכי רחוק והכי קשה והכי מטריס, בכל זאת הוא חלק מהסיפור האלוקי, הוא כלול בתוכנית על העצומה שאף אחד מאיתנו לא רואה את כולה, בטח לא אנשים כערכנו. ואין דבר כזה ליפול החוצה מתוך ההשגחה האלוקית, גם כשאתה בוחר בדרך שהיא לא דרך של תורה ומצוות. אני רוצה מתוך שני הסיפורים האלה, שכמובן השני הוא הרבה יותר חמור. בסיפור הראשון, היהודי שהיה בדרך אל הבעל שם טוב, הוא נתקע מחוץ לקדושה, אבל די בשוגג, ודאי ודאי לא באונס, ודאי ודאי לא ברצון, ובטח לא במזיד. לעומת הסיפור השני, ששם יש ממש מהלך של מרידה עמוק וחמור, מאוד מאוד במזיד, בכל מקרה, גם ברמה של האונס והשוגג, וגם ברמה של הזדון, צדיקים מראים לנו שהכל כלול בתוך הסיפור האלוקי, והכל בסופו של דבר בלשון של, של תהילים, ש... שאחר כך נדרשת על ידי חזל במדרש, נורא עלילה על בני אדם. כל העלילה הזאת של העולם הזה, כולל גם המקומות של הנפילה ושל החושך, הם עלילה של הקדוש ברוך הוא, שאנחנו לא מבינים אותה בכלל, אבל התכלית שלה היא להביא אותנו אל האור הגדול של הגאולה. ומכאן אני רוצה להמשיך אל המסיבה ברעים. שוב, זאת התשובה השלישית אל השאלה שפתחתי איתה את הדיבור שלנו היום. ודאי שזה לא הדרך שאנחנו חוגגים את שמחת תורה. אבל אנחנו יודעים היום, אפילו בפשט הכי פשוט של הדברים, ממקורות צבא וממקורות במערכת הביטחון, שהמציאות של המסיבה על גדר, על גדר רצועת עזה, על החומה הזאת עם מחשימם, היא זאת שהצילה הרבה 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 יהודים, הרבה יישובים,
כל הימח שמם שחצו את הגדר באותה שמחת תורה, בעצם התעכבו במסיבה המון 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 זמן. וזה נתן שעות לכל מערכת הביטחון שלנו, לצבא ולשאר כוחות הביטחון, להתעורר מתרדמתם העמוקה ולצאת לעזרת היישובים בדרום, לעזרת ישראל מיד צר. בעצם הנשמות שהיו שם במסיבה ידעו, לפני שירדו לתוך גוף בעולם הזה, מה הולך להיות להם. הם ידעו את כל מה שיקרה להם בחיים, ועל מנת כן הם ירדו, בהסכמה ובשליחות להציל כל כך הרבה יהודים. הם ידעו שהם בוחרים ברמה הנשמתית בגורל שהוא הכי הכי קשה שיש. להיות חטוף, להיות שבוי בידי כוחות האופל, בידי בני שטן יימח שמם. זה מציאות הכי קשה שאפשר לדמיין. והם הסכימו לזה. כל הנשמות ששם והם עדיין חטופים, הם הסכימו. לפני שירדו לעולם, לצאת לשליחות הזאת. ומאז שהדבר הזה התברר לי, אני קוראת לאותה מסיבה, המסיבה ברעים אהובים. הם רעים אהובים, הם רעים אהובים לנו ואהובים למקום, ובעזרת השם שיזכו לצאת מאפלה לאורה. וכמו שאמר לי הרב גינסבורג, שליטה, תהיה בריא, צדיק, והמשיך להנהיג אותנו. תהיה ירידה לצורך עלייה גדולה. בעזרת השם, עלייה להם, כל אחד מהם, עלייה לנו, לכולנו, עלייה לכל עם ישראל, למשיח, במהרה בימינו, היום. אלה שלושת התשובות, והייתי רוצה לסיום, לסדר אותם. לפי הבעל שם טוב הקדוש, כל תהליך של תיקון, כל תהליך של מעבר משבר לבניין, מתוהו לתיקון, הוא תהליך שעובר בשלושה שלבים. הכנעה, הבדלה, המתקה. בעזרת השם, כל מי שתבוא ללמוד איתנו בתורת הנפש, תוכל להכיר את השלבים האלה לעומק ולהבין כמה הם משמעותיים ואיך הם בונים תהליך כל כך עמוק ויציב בנפש. אז התשובה הראשונה היא באופן של הכנעה. באופן שאומר, כן, היו פה חטאים, עשינו חטאים, נעשו חטאים, ויש לחזור עליהם בתשובה. אז אני כאימא של אבינתן מכירה בחטאים, ובשמו ולמענו חוזרת בתשובה עליהם. זה השלב של ההכנעה. השלב השני הוא שלב של הבדלה. בהבדלה אנחנו מבדילים בין שני ההיבטים, שני החלקים של האישיות שלנו. יש את הנפש הטבעית, שהיא זאת שחוטאת, והיא זאת שמחוברת לגוף, ולכן היא מועדת לחטות תמיד, לעומת הנפש האלוקית, שהיא חלק אלוקה ממעל, ואצלה בכלל לא שייך חטא. אצלה כל אהבת השם ויראת השם וקדושה ורצון לעשות את רצון השם כל הזמן. אז המכתב של הרבי הוא בעצם מכתב של הבדלה שאומר, מה שאנחנו שמים במרכז ההתעניינות שלנו זה את הנשמה. ואותם צעירים יהודים שחגגו או עשו איזו מסיבה שהיא לא בקדושה, זה לא משנה, זה חיצוני, זה קליפה, זה רק איזשהו מעטה דק שהעיקר שבתוכו זה הנשמה, שהיא זאת ששמחה עם השם. וכשאנחנו שמים את תשומת הלב שלנו על הנשמה, אנחנו בעצם מבדילים, אנחנו בשלב ההבדלה שמבדיל ומתרכז באור האלוקי שבתוכנו. הסיפורים שבהם הרחבנו יותר הם התשובה השלישית, והם אומרים בעצם את שלב ההמתקה, השלב שאומר, הכל זה סיפור אלוקי, הכל זה השם.
הכל זה הדרך של השם להנהיג את העולם ולהוביל את העולם אל הגאולה השלמה. ונכון, אנחנו צריכים לעבור קודם בהכנעה ולעבור קודם בהבדלה, אבל אנחנו לא נעצרים שם. אנחנו לא נעצרים רק במקום שבו אנחנו כנועים וחטאנו ואנחנו במעמד של פושעים. אנחנו לא נעצרים במקום של ההבדלה, שאומרים בעצם אנחנו נשמות טהורות שאף פעם לא פגע בנו חטא. אנחנו עוברים בשתי המדרגות האלה, אבל אנחנו בתכלית של להגיע בסופו של דבר להמתקה ולומר הכל מתחבר, הכל זה השם, אנחנו מחדירים את הכל אליך ואומרים לך, אנחנו איתך דרך כל המעברים. אז בעזרת. לסיום, אני מזמינה אתכן לבחור איזשהו עניין שקשה לכם, שעשיתם אותו בעבר, איזשהו חטא, החטאה, החמצה, משהו שיש לכם עליו חרטה, ולנסות לעבור בשלושת השלבים. בשלב הראשון לקחת אחריות ולעשות את התשובה לפי כל השלבים הרגילים והמוכרים שלה, היסודיים שחייבים לעבור דרכם, שזה שלב ההכנעה. אחר כך לעבור לשלב ההבדלה ולחפש איזה רצון קדוש היה בעצם בשורש המעשה, בשורש ההחטאה, מה בעצם הנפש האלוקית רצתה לבטא במעשה הזה, איזה יעד, איזה רצון עמוק וטוב ומואר היה בעצם מוסתר מאחורי הלבוש הלא טוב הזה, זה שלב ההבדלה. ושלב ההמתקה אחרי שני השלבים האלה ולא לפניהם, בשלב ההמתקה לאסוף את כל החלקים ולומר, השם הכל זה שלך, בעצם אתה תפרת פה סיפור מאוד מורכב, ואני יכולה היום לראות איך הוא בעצם ממתיק גם אותי, גם את הסביבה שלי, גם את המציאות, ואיך אחרי התשובה של ההכנעה ושל ההבדלה, אני יכולה לומר שטוב שעשיתי את השלב, את התהליך הזה, את כל השלבים האלה, שעברתי דרך מה שאתה סידרת לי, כי זה היה לטובה. כל אחת מוזמנת את התבנית הזאת לנסות להכיל על מעשה אחד או על חטא אחד שהיא יכולה לזהות, שיושב לה על הנשמה וכואב לה, ותראי לאן זה לוקח אותך ואיזה אור גדול בעזרת השם יצא מזה. אז בעזרת השם שנזכה ביום כיפור הזה לשמוח כל עם ישראל ביחד, כל החיילים שיחזרו לשלום בכתר ישועה ועטרת ניצחון, כל הפצועים שיחלימו מכל פציעותיהם ויחזרו להיות שלמים בגופם ובנפשם לגמרי, כל החללים שישובו בתחיית המתים, חזרו אלינו, וכל החטופים בוודאי בוודאי שיהיו בבית, באהבה ובהגנה, ונזכה לקבל פני משיח צדקנו. תודה לכם ושנה טובה ומתוקה.